שלום. אני רוצה להזמין אתכם לקרוא יחד איתי פרק תהילים. תהילים פרק כ"ח, שזה כוח, שזה מה שעם ישראל צריך עכשיו. עם ישראל צריך כוח. לדוד אליך אדוני אקרא, צורי, אל תחרש ממני, פן תחשה ממני, ונמשלתי עם יורדי בור. מה המשמעות יורדי בור? מי יורד לבור? אדם שהוא מת. אז אם הקדוש ברוך הוא לא מקשיב לנו, אנחנו כאילו מתים. אנחנו לא צריכים לבקש ברכה מהקדוש ברוך הוא. לא ברכה לרפואה שלמה, ולא לפרנסה, ולא לזיווג, ולא לנחת. מה שאנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא זה חיים. כי אם אנחנו לא מבקשים חיים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו כמו יורדי בור, אנחנו כמו אנשים מתים. שמע קול תחנוני, ושבי אליך, ונשיא ידיי אל דביר קודשך. מה זה דביר קודשך? דביר קודשך זה בית המקדש. איך אני יכול להגיד ונשיא ידיי על דביר קודשך אם בית המקדש נחרב? אם בית המקדש לא קיים יותר. אז זהו, בדור שלנו בית המקדש לא נחרב. בדור שלנו בית המקדש נמצא בשלבי בנייה. אז אני אומר, ונשיא ידיי אל דביר קודשך, כי בדור שלנו בית המקדש נמצא בשלבי בנייה. אל תמשכני עם רשעים ועם פועלי אוון, דוברי שלום עם רעיהם ורעה בלבבם. זה התכונה של אנשים רשעים, שהם מדברים על שלום, אבל יש להם כוונות רעות. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לא להמשיך עם אותם רשעים, לא להמשיך עם אותם אנשים שמדברים על שלום, אבל יש להם כוונות רעות. תן להם כפועלם, כרוע מעלליהם, כמעשה ידיהם תן להם, השב גמולם להם. אנחנו, עם היהודי, אנחנו לא מקללים עמים אחרים. אנחנו לא מבקשים דברים רעים. אנחנו רק מבקשים מהקדוש ברוך הוא לתת להם את מה שמגיע להם, את הגמול שלהם, כמעשה ידיהם. זה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. לתת להם את המעשה שמגיע, העונש שמגיע להם לפי המעשה שלהם. כי לא יבינו אל פעולות אדוני ואל מעשה ידיו, ירצם ולא יבנם. הם לא מסוגלים להבין מי זה הקדוש ברוך הוא. הם לא מסוגלים להבין, ובגלל שהם לא מסוגלים להבין, מה שהם יקבלו זה רק הרס. רק הרס. כל התוצאה של הפעולות שלהם, של אותם אנשים רעים שמדברים על שלום, מה שהם יקבלו זה אך ורק הרס. ועכשיו אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, כי אנחנו יודעים שהוא כבר שמע. אז אנחנו אומרים, ברוך אדוני, כי שמע כל תחנוני. אדוני עוזי ומגיני, בו בטח ליבי ונעזרתי. וילוז ליבי ומשירי אעודנו. אדוני עוז למו, ומעוז ישועות משיחו הוא. הושיע את עמך, וברך את נחלתך, וראם ונשאם עד עולם. עד העולם. אנחנו עם הנצח. זה תהילים פרק כ"ח. כ"ח זה כוח. בבקשה לקרוא פרק תהילים כ"ח. קוראים לי חיים שמשון מכבי. אני חבר בגרעין התורני של בני עקיבא בקריית ים. היום ערב תשעה באב. היום בערב מתחיל תשעה באב.
בעזרת השם, השנה תשעה באב יהיה יום חג. השנה תשעה באב יהיה יום חג בעזרת השם, וזה תלוי בנו. תודה רבה.